אמא של סבא גרה בעזה, יש כבר מיקום מדויק וציטוט, בונקר נוירוטי, 8 מסכי פלזמה, אמא של סבא הולכת למות. אמא שלנו עובדת בתנובה, יש לה באוטו ביצים וחלב, אין לה מפה, רק טכנולוגיה, היא שוב משקרת, איני הנהג. הג. אש, אש כמו פעם, קצב, מי מבדיל בינינו, בין שמחה למהומה. עוד חצי כוח, לא, לא נפסיק לרקוד את זה עד שרק אחד על הבמה. איווה. כנס סטודנטים, אור פלורסצנטי, מסלול תצוגת אופנה מחשבתית. אז דוקטור מצפון וגברת אותנטית, לכו חפשו עבודה אמיתית. אסור שידעו, וואלה כמה ידענו, איך התאמצנו כל כך להחתיא, בלי מטרה, רק מפגן כוח, המשכנו ישר בצומת הטינה. אש, אש כמו פעם, קצב, מי מבדיל בינינו, בין שמחה למהומה. עוד חצי כוח, לא, לא נפסיק לרקוד את זה עד שרק אחד על הבמה, על הבמה. עד שרק אחד על הבמה.